תורה רפ"ב. דע, כי צריך לדון את כל אדם לכף זכות. ואפילו מי שהוא רשע גם הוא, צריך לחפש ולמצוא בו איזה מעט טוב, שבאותו המעט אינו רשע. ועל ידי זה שמוצא בו מעט טוב ודן אותו לכף זכות, על ידי זה מעלה אותו באמת לכף זכות, ויוכל להשיבו בתשובה. וזה בחינת, פסוק מתהילים, ועוד מעט ואין רשע, והתבוננת על מקומו ואיננו. סוף ציטוט. היינו שהפסוק מזהיר לדון את הכל לכף זכות. ואף על פי שאתה רואה שהוא רשע גם הוא, אף על פי כן צריך אתה לחפש ולבקש ולמצוא בו מעט טוב, ששם אינו רשע. וזהו ועוד מעט ואין רשע, שצריך אתה לבקש בו עוד מעט טוב שיש בו עדיין, ששם אינו רשע. כי אף על פי שהוא רשע, איך אפשר שאין בו מעט טוב עדיין? כי איך אפשר שלא עשה איזה מצווה או דבר טוב מימיו? ועל ידי זה שאתה מוצא בו עוד מעט טוב, ששם אינו רשע, ואתה דן אותו לכף זכות, על ידי זה אתה מעלה אותו באמת מכף חובה לכף זכות, עד שישוב בתשובה על ידי זה. וזהו ועוד מעט ואין רשע. על ידי שמוצא בהרשע עוד מעט טוב, ששם אינו רשע, על ידי זה והתבוננת על מקומו ואיננו. היינו, כשתתבונן ותסתכל על מקומו ומדרגתו, ואיננו שם, על מקומו הראשון, כי על ידי שמוצאים אותו, על ידי שמוצאים בו עוד מעט טוב, איזה נקודה טובה, ודנין אותו לכף זכות, על ידי זה מוציאים אותו באמת מכף חובה לכף זכות. וזהו והתבוננת על מקומו ואיננו כנ"ל. והבן. וכן צריך האדם למצוא גם בעצמו, כי זה ידוע שצריך האדם להיזהר מאוד להיות בשמחה תמיד ולהרחיק העצבות מאוד מאוד, כמבואר אצלנו כמה פעמים. ואפילו כשמתחיל להסתכל בעצמו ורואה שאין בו שום טוב, והוא מלא חטאים, ורוצה הבעל דבר להפילו על ידי זה בעצבות ומרה שחורה חס בשלום, אף על פי כן אסור לו ליפול מזה. רק צריך לחפש ולמצוא בעצמו איזה מעט טוב. כי איך אפשר שלא עשה מימיו איזה מצווה או דבר טוב? ואף כשמתחיל להסתכל באותו הדבר טוב, הוא רואה שהוא גם כן מלא פצעים ואין בו מתום. היינו שרואה שגם המצווה והדבר שבקדושה שזכה לעשות, הוא גם כן מלא פניות ומחשבות זרות ופגמים הרבה. עם כל זה, איך אפשר שלא יהיה באותה המצווה והדבר שבקדושה איזה מעט טוב? כי על כל פנים, איך שהוא, על כל פנים היה איזה נקודה טובה בהמצווה והדבר טוב שעשה. כי צריך האדם לחפש ולבקש למצוא בעצמו איזה מעט טוב כדי להחיות את עצמו ולבוא לידי שמחה כנ"ל. ועל ידי זה שמחפש ומוצא בעצמו עדיין מעט טוב, על ידי זה הוא יוצא באמת מכף חובה לכף זכות ויוכל לשוב בתשובה. בבחינות ועוד מעט ואין רשע, והתבוננת על מקומו ואיננו כנ"ל. היינו כמו שצריכים לדון אחרים לכף זכות, אפילו את הרשעים, ולמצוא בהם איזה נקודות טובות, ועל ידי זה מוציאים אותם באמת מכף חובה לכף זכות, בבחינת ועוד מעט וכו', והתבוננת וכו' כנ"ל. כמו כן הוא אצל האדם בעצמו, שצריך לדון את עצמו לכף זכות, ולמצוא בעצמו איזה נקודה טובה עדיין, כדי לחזק את עצמו שלא ייפול לגמרי חס ושלום. רק אדרבה, יחיה את עצמו וישמח את נפשו במעט הטוב שמוצא בעצמו. דהיינו, מה שזכה לעשות מימיו איזה מצווה או איזה דבר טוב, וכמו כן צריך לחפש עוד, למצוא בעצמו עוד איזה דבר טוב. ואף שגם אותו הדבר הטוב הוא גם כן מעורב בפסולת הרבה, עם כל זה יוצאים משם גם כן איזה נקודה טובה. וכן יחפש וילקט עוד הנקודות טובות. ועל ידי זה נעשים ניגונים, כמבואר במקום אחר. בחינת מנגן בכלי זמר,
שהוא בחינת שמלקט הרוח טובה מן הרוח נכאה, עצבות רוח, עיין שם. סוגריים. והכלל כי נגינה דקדושה היא גבוה מאוד מאוד כידוע, ועיקר הניגון נעשה על ידי ברור הטוב מן הרע, שעל ידי שמבררין ומלקטין הנקודות טובות מתוך הרע, על ידי זה נעשים ניגונים וזמירות, עיין שם היטב, סגור סוגריים. ועל כן, על ידי שאינו מניח להפיל את עצמו, ומחיה את עצמו במה שמחפש ומבקש ומוצא בעצמו איזה נקודות טובות ומלקט ומברר אלו הנקודות טובות מתוך הרע והפסולת שבו וכו' כנ"ל, על ידי זה נעשים ניגונים כנ"ל. ואזי הוא יכול להתפלל ולזמר ולהודות להשם. כי זה ידוע שכשהאדם נופל בדעתו מחמת גשמיותו ומעשיו הרעים, שרואה שהוא רחוק מאוד מאוד מן הקדושה באמת, אזי על פי רוב אינו יכול להתפלל כלל מחמת זה, ואינו יכול לפתוח פיו כלל, מחמת גודל העצבות והמרה שחורה והכבדות שנופל עליו, על ידי שרואה גודל עוצם ריחוקו מהשם יתברך. אבל כשהוא מחיה את עצמו על פי העצה הנ"ל, דהיינו שאף על פי שיודע בעצמו שיש לו מעשים רעים וחטאים הרבה מאוד, והוא רחוק מאוד מאוד מהשם יתברך, אף על פי כן הוא מחפש ומבקש ומוצא בעצמו עדיין איזה נקודות טובות כנ"ל, הוא מחיה ומשמח את עצמו בזה. כי בוודאי ראוי לאדם להגדיל שמחתו מאוד בכל נקודה ונקודה טובה מקדושת ישראל שמוצא בעצמו עדיין. ואזי, כשמחיה ומשמח את עצמו על ידי זה כנ"ל, אזי הוא יכול להתפלל ולזמר להודות להשם. וזה בחינת הזמרה לאלוקי בעודי, בעודי דייקה. היינו על ידי בחינת העוד שלי, שאני מוצא בעצמי בחינת עוד מעט ואין רשע כנ"ל, על ידי אותה נקודה. על ידי זה אוכל לזמר ולהודות להשם כנ"ל. וזהו הזמרה. הזמרה דייקה, היינו זמירות וניגונים, שנעשין על ידי שמלקט הנקודות טובות כנ"ל. פתח סוגריים, והזהיר רבנו זיכרונו לברכה מאוד לילך עם התורה הזאת, כי הוא יסוד גדול לכל מי שרוצה להתקרב להשם יתברך, ולבל יאבד עולמו לגמרי חס ושלום. כי רוב בני אדם שרחוקים מהשם יתברך, עיקר רחוקם הוא מחמת מרה שחורה ועצבות, מחמת שנופלים בדעתם, מחמת שרואים בעצמם גודל קלקולם שקלקלו מעשיהם, כל אחד כפי מה שיודע בעצמו את נגעי לבבו ומכאוביו. ומחמת זה הם נופלים בדעתם, ורובם מייאשים עצמן לגמרי, ועל ידי זה אינם מתפללים בכוונה כלל, ואינם עושים אפילו מה שהיו יכולים לעשות עדיין. על כן צריך האדם להשכיל מאוד על דבר זה, כי כל הנפילות שבדעתו, אף על פי שהוא מחמת מעשים רעים שעשה באמת, עם כל זה הנפילה שבדעתו, והעצבות והמרה שחורה שנופל עליו על ידי זה, הכל הוא רק מעשי בעל דבר, שמחליש דעתו כדי להפילו לגמרי חס ושלום. על כן צריכים להתחזק מאוד לילך עם התורה הזאת, לחפש ולבקש בעצמו בכל פעם איזה מעט טוב ונקודות טובות וכו' כנ"ל. ועל ידי זה יחיה וישמח את עצמו ויצפה לישועה עדיין, ויוכל להתפלל ולזמר ולהודות להשם, בבחינת הזמרה לאלוקי בעודי כנ"ל, ועל ידי זה יזכה לשוב באמת אל השם כנ"ל. סגור סוגריים. ודע שמי שיכול לעשות אלו הניגונים, דהיינו ללקט הנקודות טובות שנמצא בכל אחד מישראל, אפילו בהפושעי ישראל כנ"ל, הוא יכול להתפלל לפני העמוד. כי המתפלל לפני העמוד הוא נקרא שליח ציבור, וצריך שיהיה נשלח מכל הציבור. דהיינו שצריך שיקבץ כל נקודה טובה שנמצא בכל אחד מהמתפללים, וכל הנקודות טובות יהיו נכללים בו, והוא יעמוד ויתפלל עם כל הטוב הזה. וזהו שליח ציבור, וצריך שיהיה בו בחינה גבוה כזו, שעל ידי זה יהיו כל הנקודות תאבים אליו, ויהיו נכללים בו. ומי שיכול לעשות ניגונים הנ"ל, דהיינו שיכול לדון את כל אדם לכף זכות,
אפילו את הקלים והרשעים, כי משתדל לחפש ולבקש למצוא בכולם נקודות טובות כנ"ל, שעל ידי זה נעשים ניגונים כנ"ל. זה הצדיק שאוחז במדרגה הזאת, הוא יכול להיות חזן ושליח ציבור. דהיינו להתפלל לפני העמוד, כי הוא יש בו בחינה זו, הצריכה להשליח ציבור ההגון באמת, שצריך שיהיה בו בחינה שיהיו כל הנקודות טובות תאבים אליו, ויהיו נכללים בו כנ"ל. כי הוא יכול לקבץ כל הנקודות טובות שנמצא בכל אחד מישראל, אפילו בפושעי ישראל כנ"ל. ודע שיש בכל דור ודור רועה, והוא בחינות משה, שהוא רעיה מהימנה, וזה הרועה הוא עושה משכן. ודע שתינוקות של בית רבן מקבלים הבל פיהם שאין בו חטא מזה המשכן. ועל כן התינוק, כשמתחיל לקרות ולהיכנס בתורה, הוא מתחיל מן ויקרא אל משה, שהוא א' זעירה, כי ויקרא מדבר מגמר הקמת המשכן, שאז קראו השם יתברך והתחיל לדבר עמו מהמשכן. על כן משם מתחילין התינוקות, כי משם מקבלין הבל פיהם כנ"ל, ומשם מתחילים לקרות ולהיכנס לתוך התורה. ודע שכל הצדיקים שבדור, כל אחד ואחד הוא בחינת רועה, כי בכל אחד ואחד יש בו בחינת משה, וכל אחד ואחד לפי בחינתו הוא עושה בחינת משכן, שמשם מקבלין התינוקות הבל פיהם כנ"ל. וכל אחד לפי בחינתו, לפי בחינת המשכן שהוא עושה, כמו כן יש לו תינוקות שהם מקבלין משם. נמצא שיש לכל אחד ואחד מצדיקי הדור סך תינוקות שהם מקבלין הבל פיהם ממנו, כל אחד לפי בחינתו כנ"ל. וזה בחינת מה שאמרו רבותינו זיכרונם לברכה, שתינוקות נתפסין על עוון הדור, שנאמר, וראי את גדיותייך על משכנות הרועים, שמתמשכנין על הרועים. וזהו על משכנות הרועים, שהם מקבלין הבל פיהם מבחינת המשכנות של הרועים, דהיינו הצדיקים שבדור, שכל אחד עושה משכן כנ"ל. אך לידע כל זאת, דהיינו לדעת כל צדיק וצדיק איזה הם התינוקות השייכים לו, וכמה הם מקבלים ממנו, ולידע כל הבחינות שיש בזה, והדור שיבוא מהם עד הסוף, דע שמי שיוכל לעשות ניגונים הנ"ל, הוא יכול לידע כל זה. וזהו סוד מה שאמרו רבותינו זיכרונם לברכה במשנה, שבת י"א עמוד ב', באמת אמרו, החזן רואה היכן התינוקות קוראים. החזן, היינו מי שיכול לעשות הניגונים הנ"ל, שהוא יכול להיות חזן או שליח ציבור להתפלל לפני העמוד כנ"ל, הוא רואה ויודע היכן התינוקות קוראים. היינו אצל איזה צדיק הם מקבלים הבל פיהם, שעל ידו הם קוראים ונכנסים מהתורה כנ"ל. תם ונשלם ספר הראשון, תהילה לאל אחרון וראשון.